אני עדיין קצת מתלבט, אני חושב שעדיף שנספיק יותר שימוש, בגלל שמקסימום אם אני לא אוכל לבוא משהו כזה, אז את ההלכות אפשר להמשיך איכשהו בזום, במשהו כזה. אבל שימוש חייב בפועל, אז בואו ננסה. אוקיי, פה יש בית צרה. אוקיי, בית שבעצם הגג של הקצר. בעצם אם לא היה לה עקב, אז היא הייתה נראית כמו נון. כן? זה לא היה חף. כן, בסדר, אבל זה לא חף. אין לה מספיק רוחב, היא לא מספיק ארוכה. כן? אז פה אמרנו שיש כמה שיטות איך פוסקים בזה. ופה אנחנו כן מחמירים בביתים כאלו, שזה פסול. וזה בעצם, זה כמו נון עם עקב, זה כבר לא בית. כי בית היא צריכה להיות רחבה. כמה צריך גג שיהיה? פחות, מאיפה מתחיל ביה? פחות מהשתי קומוסים? מתחיל ביה? אני לא אוהב... איך אתה נראה? אני לא אוהב לדבר על קולמוסים, כי זה באמת לא משנה, זה תלוי לפי הכתב, לפי איך שזה נראה. אם זה נראה נון, אם אתה מכסה את העקב, מה זה נראה לך? אז אם זה נראה ממש נון, זה פסול. אם זה לא ממש נון, אז אפשר לשאול תינוק, אפשר לחסות לשאול תינוק. אבל פה לא צריך לשאול תינוק, זה מספיק שאפילו... זה ממש קצר. כן, כן, אפילו בייס השנייה אפשר להגיד שזה גימור אפילו. אוקיי, פה יש גם בייס, שהעקב שלה מאוד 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 קטן, כמו קוץ כזה קטן, זה כבר לא נחשב עקב. זה כתב אריזה. עכשיו זה צריך לשים לב לדברים כאלה. בדרך כלל כשרואים שזה עקב מאוד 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 קטן, אז צריך להסתכל קצת יותר בעיון על הבית הזה. זאת אומרת, אתם הרי בודקים מהר, כן? לא מסתכלים על כל עוד ככה יותר מדי זמן. רק אם רואים איזה משהו מוזר, אז מסתכלים. אז תמיד כשרואים עקב יותר מדי קטן, תמיד כדאי להסתכל לראות מה קורה שם. אוקיי, זה בית שסתם נמחק וזה כבר שינוי צורה. מה עם הבית הזאת? פסול. פסול? כן. בגלל שאין עקב? כן. אבל יש מכשירים, כן? מה? שבלי עקב, כתוב, הוא כתב שבלי עקב, חתם סופר. אם יש זווית. פה יש זווית, אני כבר לא זוכר מה יש שם, נראה לי שזה עגול. נו, מה זה זווית? זווית זה צריך... זווית זה זווית. אני כבר לא זוכר איך זה נראה, זה עגול, אבל בכל אופן, יש פוסקים שגם אם למטה זווית זה לא מספיק. צריך דווקא עקב. אז אם אין עקב, אז זה תמיד יהיה בעיה. מה אנחנו? אנחנו פוסלים, כן? בכלל של אלתרבה או מה? בוא נגיד, זה משהו מסובך, אני לא רוצה, אני לא יכול להגיד אנחנו או מי. הדברים האלה נעשו בבדיקה או ש... לא, לא יודע איך זה. גם פה יש בעיה. לא יודע, לא ראיתי. כי פה יש עוד בית, רבי צחוק, תראה, זה סתם נמחק כבר וזה כבר הגיע לרמה שזה פסול. זה עוד פעם, כי כבר לא רואים שזה בית. פה הבית היא צרה. אני רוצה לסיים עם העקב. מה זה עקב? ואיזה כל כך צריך עקב? עד כמה צריך עקב? לפי החתם הסר, נראה לי שלפי המשנה ברורה לא צריך עקב, צריך שיש שם זווית. לפי האלתרבה צריך עקב. וזה תלוי איזה כתב, או איזה מישהו, איך זה מסתדרים? באופן כללי יש מחלוקת בכל העניין של הבית, עם עקב או בלי עקב. בפועל אני לא יכול להגיד שזה משנה אלתרבה או משנה ברורה או לא יודע מה. יש הלכה, כל רב הוא פוסק משהו אחר בעניין הזה. אוקיי, אז סליחה. So, back analysis.
פה אמרת... אני הרבה שנים הלכתי לפי הרב שלי, לפי הרב ברנט, הוא תמיד היה פוסק שצריך להיות זווית, לא עקב. ב' זה זווית. זווית מה? זה עתק קטן או זה משהו שיהיה שם פינה, לא יודע, שיהיה פינה ולא עגול? מה זה זווית? זווית זה... זאת אומרת שיהיה זה זווית. כן, מרובע, אפילו מרובע 90 מעלות, כשר. אוקיי? גם אם אין עקב. זה פינה. קוראים לזה זווית. אז זה דעה אחת. דעה שנייה אומרת לא, רק אם יש עקב. רק אז זה כשר. אז אני הרבה שנים הלכתי בשיטה הזאת. איזה שיטה של הרב ברנט, שחייב להיות זווית. עקב זה לא משנה. מספיק להיות זווית. לא. או מספיק, נכון. חייב או מספיק. לפעמים זה חייב ולפעמים זה מספיק. זה גם חומרה וגם כולה. עכשיו, מה העניין של העקב? לפי השיטה שצריך זווית, אז בשביל מה יש עקב? העקב זה רק בשביל לעשות כאילו זווית יותר גדולה. שיהיה ברור שזה מרובע. זה לא קו. כן, אז בעצם כל העניין של העקב לפי השיטה הזאת, זה רק בשביל שהיא תהיה מרובעת. אבל בעקב עצמו אין עניין. עכשיו, בשנים האחרונות אני חקרתי הרבה את הנושא, ושיניתי את הדעה שלי בעניין הזה. כרגע הדעה שלי שהעקב זה הקובע. זאת אומרת, זווית או לא זווית זה לא משנה בכלל. מה שחשוב שיהיה עקב. אם אין עקב בכלל זה פסול. מספיק שיהיה משהו. לא, עקב שמשהו, אבל אם יש... שרואים, אם רואים שזה... אם יש עקב ועגול, אם יש עקב ועגול... עגול או לא עגול זה לא משנה, צריך עקב. צריך שיהיה עקב. פה אמרת שיש בית צרה. נכון, למעלה יש שם... פה, אמרת יש בית צרה, אבל אם נכנסות את העקב, רואים שזה כף ולא... כן? הנה, פה. זה בית צרה? למעלה זה פחות או יותר, זה לא ארוך. זה לא ארוך. זאת אומרת, זה כבר קרוב להיות. זה לא קרוב, זה נון. אם מכסים זה נון. לא, זה משהו אחר, זה לא משהו, זה לא יקר, זה לא מספיק אורך של גב. אנחנו מדברים לא על אורך של גב, אנחנו מדברים על... אבל הוא דיבר על זה, הוא מדבר על זה. אוקיי. לדוגמה פה, הנה. איפה? הנה, תתקלו פתרון. כן, משהו... בטים. מי זה? הנה, נראה לי שזה. מעניין. אוקיי, נגיע, בואו נתקדם. עכשיו פה יש עוד מקרה, ופה אנחנו מתחילים קצת להיכנס הנה, בייס, בלי עקב, רק של, עם זווית. זה כן יש פה עקב. ומה אתה אומר שזה קשה? זה בסדר, כן. אבל שאלה תינוק, כן? או אפילו שלא צריך לשאול. לא צריך. פה הבטים בסדר. למה אתה סימן? בזמן שאתה בדקת... הבט הזאת, הנה זה בית שיכול להיות בעייתית. הנה סימנתי פה בסוף X'ים על כמה בטים. תראו את הבטים האחרונות, הם בעייתיות. נו. תסתכל. ומה בעייתי? שאין להם בכלל עקב? זה לא עקב, זה טק. זה כמו קוץ, בדיוק. זה לא עקב, זה כבר קוץ. וקוץ זה בעיה, כן? כן, זה לא עקב. זה נראה שהוא לא חלק מהבית. זה כמו חף. זה פשוט טק. כמו חף עם קוץ. הרבה פעמים עושים, בפרט ספרדים שהם כותבים עם קולמוס באלכסון,
אז יוצא להם פה כמו קוץ כזה, ככה. משהו כזה. וזה פסול. אז יש כאלה שכאילו מנסים לראות שזה כאילו עושה לזה כמו מראה של עקב. אבל אז זה תלוי איך זה באמת נראה. אם זה נראה המשך אחד של העקב, אז כן. למשל כמו פה, זה לא נראה שזה חלק מהעקב. נראה כמו סתם איזה קוץ, כאילו זה נראה, זה באמת הצורה של האות, וזה עוד איזה משהו שלא קשור. אוקיי? זה שם עוד בית אחת, תראו גם אותה. כן, בתפילין, אז זה גם בעצם אותו רעיון. אותו רעיון זה כמו חף בעצם. שפה יש, זה כאילו עקב, אבל הוא לא נראה עקב, זה נראה כמו איזשהו חלק שלא קשור לאות. בחף כזאת זה יהיה פסול או קשור? קשר? זה יהיה פסול, נכון? החף כזה היה פסול. כן. ולמה זה פסול? וגם בעת פסול. הם חששים בחף שחף הזאת יהיה נראה כמו בייס, לא. לא? לא, החף לא נראה כמו בית, אבל זה פשוט, אין צורה כזאת, זה עוד עבר גדול בחף, אז בגלל זה פסול, לא בגלל שהוא נראה כמו בית. אם יהיה שם עתק, זה קשה, כן? איפה? פה? כן, פה. אם יהיה שם זה כזה עתק, ככה. לא, זה לא קשה. לא קשה? למה? מחכים, למה? בגלל שאנחנו חוששים שיהיה בית, נכון? למה בגלל שהעתק הזאת זה פסול? אתה מתכוון בחף? בחף, כן. אם בחף הוא עשה כזה קוץ... לא קוץ, טק. כזה, לא. אז מה? אז מה, זה קשר או לא? קשר. קשר? כן. זהו, בואו נשים את מה שכבר ראינו שמה. קצת יותר רחוק. הבית הזאת זה גם אותו רעיון, נראה כמו קוץ כזה מיותר, זה לא חלק מהעקב. Там не все такие. Не проблема. בעצם זה כל השאלה תינוק הזה לפי המראה של... תשימי את זה שם, אתה יכול לראות, אבל אני לא אדבר על זה. אפשר לשאול את תינוק בזה? במה? בבית כאלה. מה זה שמה? אפשר לשאול תינוק? זה בעצם, יש שאלה תינוק, יש כזה דבר? אז תלוי, זה בדיוק המחלוקת בין הרבנים. זה עוד פעם, עוד בית שיש לה במקום עקב רק קוץ קטן. יש המון כאלו ביתים, אין עניין לעבור סתם ככה על הכל. מה הבעיה בבית הזה? גם אותו רעיון של שאלה. פה זה יותר קל. לא, יש עקב, יש פה עקב. אוקיי, אז אתה רואה עקב, מישהו אחר יכול לא, אם תסתכל בזכוכית אתה תבין יותר. נכון. פה הבית הראשונה היא בסדר? יש פה בית אחד לא שמעת? כן. יש שם עקב. כן. מאיר ינויים סופרים אומר שצריך עקב, נכון? אם אין עקב צריך שאלת תינוק. נכון? לא זוכר. משהו כתוב פה. אבל השיטה שלך עכשיו שכל זמן צריך עקב, כן? כן. ואפילו ששם מרובה לא מספיק, אפילו שיש שם קוץ לא מספיק, צריך עקב. כן. בכל הכתב. זה בית שזה שאלה של ג' זה בית שדומה לג' יגיד. אני אביא את הזכוכית שלי. אני פה. נכון.
בכלל אפשר להגיד זה הבית או מם, ספיק, למדים, מה זה למד הזה? עוד בית עם קוץ, אתם יכולים לראות הרבה דוגמאות. בוא נגיד, זה דברים שהרב ברנט פסל לי. כל הביתים האלה שאתם רואים. זה גם בית, יש פה עקב קטנצ'יק, אבל כשמסתכלים על האות לא רואים עקב, אז לא מתחשבים בו. כאן ממש אין עקב. יש קטן. אם תסתכל בזכוכית אתה תראה. זה בית שהיא צרה, ואז זה לא בעיה שמהגג נראה את הכף למטה. בבית הזה. זה בכלל בית? זה גם, כן, זה גם מוסיף. Сладкое, наверное, что съесть. הדבר השני, כאילו, השורה השנייה, יש לנו משהו? גם זה מסומן, אבל לא רואים איפה סימן. לא משנה. גיל, תסתכל על התלמוד. אוקיי, זה עוד בית צרה. זה תסתכלו בזכוכית בשביל להבין את כאילו הבליטה, יש בליטה קטנה של העקב, אבל זה נראה, זו שאלה אם זה נראה כמו חלק מהבית כזה, או שזה נראה כמו חף עם בליטה. כדאי לראות בזכוכית דברים כאלו. זה גם בית עם צרות. מה הבעיה בבית הזה? הוא צר, שהוא צר מדי. לא. פה אין עקב, לא? עקב יש. תראה לי. נו. קצת אבל יש. אבל יש רבנים שכן הקשרים כזה בית, נכון? אוקיי, פה זה כזה בליטה שלא ברור אם היא חלק או שזה כמו חף עם... בקיצור, יש רבנים שחשבים שכן מספיק, עקב, או לא... זווית? זווית, כן. זה רק שיטה שלך ורב ברנט, כן? נכון? לא, הרב ברנט גם אומר שזווית. שזווית זה משהו. אוקיי. זה שוב פעם עוד בית שהעקב שלה זה כמו קוד, זה לא ברור אם זה חלק מהבית, לא חלק מהבית. חוץ מהרב ברנט, מי עוד? אני לא יודע. לא שאלת הרב בלינה? לא, על זה לא. למה אתה חושב שבית כן צריך, או שעקב כן צריך לבית? זה בהזדמנות נעשה שיעור, זה יום שלם ייקח השיעור הזה. פה אני לא מוצא מה הבעיה, פשוט תשים את זה שמה. בית צרה. זה לא בטוח שפסול, אבל זה כבר בעייתי. זה רבי יצחק העקב פה מטושטש. מה זה? כאילו בקושי, רואים אותו ממש קטנצ'יק. זהו. תראה איפה יש פה בית? הנה. זה כבר נחשב צר. זה גם בצרה.
פה לא ברור אם יש עקב או שזה רק קוץ כזה. וזה כדאי לראות בזכוכית מגדלת. יש דברים שרק בזכוכית מגדלת אפשר להבין את הבעיה. הבאת לו את זה? כן. מה? לא, יש את זה. שכוח, יש לי. טוב, זה שוב פעם, השאלה אם יש עקב או אין, יש פה הרבה בעיות כאלו, זה גם תראה, אותו סגנון של שאלה, האם הקוץ הזה יהיה נחשב כמו עקב או לא? זה משהו חדש. זה הגג ארוך והמשף למטה. כן, זה... שניהם צרים. מה כתוב פה? אוקיי, טוב, זה פה אין עקב וזה גם עגול, זה נראה כמו חף. משהו קצר מכף, משיך הגג, ספק לי של שורה עוד, נראה לתינוק. זה צריך לראות לתינוק, או אפילו מספיק שזה פסול. בסדר. לא גג. כשהגג יותר ארוך זה יותר קל. נו, אז זה יכול להיות שבסדר. שלא צריך להראות את תינוק. ומה צריך לעשות? שאלה תינוק? לתקן. לתקן בזה? חף בית שאלה תינוק, בית פסול. עכשיו זה כשר, עכשיו זה פסול, נכון? עכשיו זה פסול. עוד פעם, על מה? על בית הזה. עכשיו זה פסול? בגלל העקב? לא, בגלל הגג שיותר ארוך מהמשף. הסיטואציה, זה נראה לי בסדר. במקדש מיד כתוב, נראה לי בסדר. לראות לתינוק. התינוק זה, אם אני נראה לתינוק, הוא אומר שזה בית? כנראה שכן. שואל על זה ספציפי? כן. נראה לי שלא, הוא לא אומר שזה בית. אוקיי. אוקיי, זה שאלה על שאלה תינוק? פה זה לא, דבר ראשון, יש פה בית שלא ברור העקב שלה. חוץ מזה יש פה חף סופית שהיא מאוד קצרה. זה השאלות. כל מזיזות זה במוסקה? לא. לא זוכר כבר, היה חלק מהארץ אולי, אני לא יודע. החופשית במוסקה זה? טוב, פה יש שאלה אחת, שאלה מוזרה. הרב אמר לי לשאול תינוק. למד. כן. זה למד קצת מוזרה, כאילו זה לא מקרה שרואים כל יום. בית שדומה ללמד. כן. Но мы на самом деле не прошли вот этот экиф, вот так. טוב, פה יש עוד שתי ביתים, יש מלא ביתים כאלה, מלא ביתים שלא ברור, יש עקב אין עקב, אז מוסיפים כמו קוץ כזה. עכשיו איך מסתכלים על זה, זה מאוד מאוד תלוי ברב, בשיטה שלו.
טוב, עוד כמה ביתים, אני לא רואה פה משהו חדש. אם אתם רוצים, אתם יכולים לראות. זכר, היה לי בית שאני כתבתי. העקב של בית, תזכר שהיה עקב. ככה. הנה. זה גם עקב, זה גם בעיה, וזה לא עקב. כמו שציירת פה, זה לא עקב. זה לא עקב, כן? אפילו ככה. כן. זה עקב? לא. בגלל שזה... מהכי למעלה, כן. זה בעיה מאוד מאוד פופולרית של אלתר רבי. זה ספר מאוד בעייתי. פה זה עוד A, לא יודע למה שמתי את זה פה. אבל לפי הרב בנט, אז זה קשה, נכון? כן. בוא נשים את זה שמה. אוי, מה קורה? טוב, עוד ביתים, יש מיליון כאלו ביתים. זה התחלתי לחשוש פה לבית צרה. זה בית. הוא רזילון. זה בית שזה ממש ג' כבר. תסתכלו. עוד דוגמאות של ביתים שיש להם רק קוץ והעקב לא ברור. ופה למטה זה גם נראה שאין לה עקב, פשוט שהיא עגולה כזאת. זה גם שאלה אם העקב הוא חלק מהאות או שזה נראה כמו חף עם עוד איזה תוספת. גם שאלה, תסתכלו טוב, זה יוצא כמו קוץ. השאלה, אפשר להחשיב את זה עקב או אי אפשר להחשיב את זה עקב. זה לא ברור. זה החלק העליון של הבית צר. אז זה שאלה של האם זה כבר דומה לנון סופית או לא דומה. לנון. לא לנון, לבית. לא, אתה. אתה אומר שזה דומה לנון? לא, אתה אמר נון סופית. לא נון סופית, נון. לא זכור לי שאמרתי נון סופית. כן? תלך את נבואית. אוקיי. פה מה יש לנו? ופה אתה כתבת שאלת תינוק, על מה שאלת תינוק? זו שאלה מעניינת. כתבת שאלת תינוק, זה על הבית הזאת או על משהו אחר? יש פה עקב, למה? יש פה עקב. אז זה מה שאמרתי, שזה שאלה מעניינת, תראו. יש פה עקב, אבל אין פה זליג, אין פה...
ככה, אם תסתכלו טוב על הבית הזאת, עכשיו זה דברים שאתם צריכים כשאתם בודקים, כאילו לנסות לחשוב על זה לבד, כי זה פסול, הוא לא כתוב בשום מקום, צריך לראות שזה כאילו לא נראה כמו בית. אז מצד אחד, הנה פה למטה יש איזשהו בליטה, כן? כן. זה נראה כמו עקב. מצד שני אבל, אם זה קו כזה שיש גם למטה בליטה, גם פה בליטה, זה כבר לא נראה עקב. כבר נראה כאילו כל הצד פה כזה עם בליטות וזהו. זאת אומרת, בגלל שאם לא היה את השתי בליטות למעלה, זה היה נראה עקב. ואפילו שהיה הגבול, זה קשה. אם זה היה רק פליטה למטה, והיה ישר אחר כך, ולא היה שם כן, הגבול. כן, העקב למטה זה מאוד מאוד חשוב. לא, אני אמרתי שאפילו ששם הגבול זה יהיה קשה. פה זה ממש ממש חף. זאת אומרת, יש פה בית שהיא ממש חף. תקשיב, אם זה היה ככה, שהיה הגבול למטה, ואחר כך הישר, הכל ישר, והגבול למטה, זה יהיה קשה, ועקב זה יהיה קשה. אם יש העקב זה כבר לא עגול. לא, כמו שכתבת. העקב בעצמו עגול? העקב בעצמו לא משנה מהו. אם הוא ישר עגול זה לא משנה. אם יש עקב, אז זה מחשיב שהאות היא לא עגולה. Okay? זה הופך את כל האות שהיא לא עגולה. ראיתם? זה חידוש גדול. איזה יש רבנים כאלה שאומרים ככה? עוד פעם, זה רק קוץ ולא... איזה יש רבנים שאומרים ככה? יש המון רבנים אומרים הפוך, שמספיק, אבל עקב שהגול זה מספיק, זה כאילו... כן. זה בית צרה דומה לנון. לא מעניין? ראיתם הרבה כאלו? זה ממש חף עם קוץ. הרי יש פה בסדר? יש הרי. כן, בסדר. זו התלבטות גדולה אם יש פה עקב. יש פה עקב קטנצ'יק, אבל כל הצורה בכללות זה כאילו לא נראה עקב, זה נראה שזה עגול וזהו. זה גם ממש צר, זה כמו נון. ובגלל שהעגול אתה אומר ספוסל, כן? כן, כי פה זה ממש עגול, כן, כי הוא קטן, אז זה כבר לא נראה עקב בכלל. זה שהקלף כתוב באלכסון, זה בסדר? כן. למה אי אפשר לסמוך על החתם הספר? לפי החתם הספר אפשר לתקן אפילו. את מה? עם זווית? שאין עקב, כי מהראשונים יוצא לא ככה. כי מהראשונים יוצא לא ככה. בוא נגיד, זה כבר משעמם. יש כל כך הרבה שאלות. תסתכלו כמה בטים פסולים. ראיתם? זה רק מהבטים לבד שקישים. פה זה כמו חף עם קוץ. הופה. נרגיש צחוק. ככה בסדר? כן. טוב, אני מחכה לאיזה משהו חדש ככה, שאלה. כן, תסתכלו פה, תגידו לי מה הבעיה.
בהתחלה פה? כאילו בפרק, לא? גם כן, הקו הימיני גם כן לא ישר. למה לא עוזר התינוק? למה התינוק אומר שכן זה ב' ולא עוזר לנו? בלי עקב. עקב שמשהו... עוד שיפסולה, לא עוזר תינוק. זה כמו זה, נכון? פה תראו, יש ביתים, פשוט שינוי צורה, כאילו כל הצורה שזה כמו מספר 2 בבית הזאת. יש בסוף עוד בית אחת. שדרקה. Нет, здесь просто дырка. Здесь просто дырка. כן? כן. ראית את החורים שם? Ну просто дырка, там нормально все. Ой, это что, печатно? זה כבר נמאס. יש מיליון כאלה. אפשר עוד אחד כזה לראות. פה זה נראה כאילו שלמטה אין עקר, רק יוצא איזשהו קוץ כזה מהצד. מה הבית הזה? זה כבר פסול. כן, למה? זה לא נראה בית, זה נראה... המושב מתחבר שמאלה, במאוד עגול. זה לא נראה בית. אתה אמרת שזה לא משנה שעגול, צריך שיהיה, אם יש עקב, יש פה עקב, רואים פה עקב. לא, למעלה סודם. אז מה, לא משנה למעלה, אפילו שלמעלה לא משנה. עקב וזהו. למה צריך? מה יש פה? שבפנים יותר עגול. זה את אומרת. עכשיו נוטרי הנעגול לקרוגל. שנייה, אני אצייר את זה. אם יש כמו חף ופה עקב, אז זה לא נראה כמו בית, זה נראה כמו חף שהוסיפו לו עקב. כל החף עגול, כל הבית עגולה לגמרי. בפרט שפה גם למטה זה לא כזה ארוך כמו שציירתי. הנה זה עוד בית שממש רואים, זה רק יוצא קוט. אני הולך שנייה לשירותים ברשותכם.
אוקיי. ד'. אוקיי, פה יש לנו בתים בכתב אדמו"ר הזקן. כן, בואו נסגור כל מה שהוצאנו, אם אתם יכולים להחזיר על השקית הזאת. ואני פותח, זה עכשיו רק כתב אלתר רבי. בכתב אלתר רבי יש הרבה בעיות עם הבתים. למה? כי עושים לו עקב אחר. בכתב אלתר רבי, אני רק אצייר את זה. אוקיי, זה האריזל. יותר לחסום, זה יותר לחסום. יותר לחסום. אוקיי, בסדר. עכשיו זה מה שאמור להיות. אם עושים ככה, אז זה נראה עקב כמו שצריך. עכשיו בכתב אלתר רבי עושים לפעמים עקב קטן, מאוד מאוד קטן, אבל זה גם נראה טוב. זה נראה עקב. כשמסתכלים רואים שיש עקב. עכשיו, לפעמים הפס הזה הוא לא ישר, אז לפעמים זה יוצא ככה. אם הוא לא ישר, אז זה יוצא ככה. הנה, כזה פס, למשל. ופה עוד דבר, בכתב אלתר רבי הרבה פעמים למטה זה עגול. אז לפעמים יוצא ככה. אם יוצאים ככה, אז איך מסתכלים על זה? אז אפשר להסתכל על זה שכל זה כזה, זה עדיין נראה כמו עקב. אפשר אבל להסתכל על זה, לא, שהנה זה הפס, הוא הולך, ממשיך לפה, ככה, וזה סתם כמו איזה בליטה. אז פה מתחילים שאלות, אבל הכל מתחיל בגלל שלא עושים את זה ישר. אם עושים את זה ישר, אין שום שאלות. אוקיי? עכשיו זה דבר אחד. עוד דבר, זה פה למעלה. איפה מתחילים את הבליטה הזאת? אז יש כאלה שמתחילים אותה כבר פה, מפה למעלה. אז כמה שמתחילים יותר גבוה, זה יותר יראה כמו חף, ולא כמו בית. אוקיי? עכשיו גם בזה, אז זה מאוד תלוי בכל השיטות שאמרנו, מה זה העקב? האם העקב זה רק בשביל לרבע? כן? האם העקב זה רק בשביל לרבע את הבית? או שהעקב זה עניין בפני עצמו, שצריך להיות
עקב, לא צריך להיות ריבוע, צריך להיות עקב. זה הבדל מאוד מאוד גדול, איך מסתכלים על העקב. אוקיי? אז זה מאוד מאוד משנה. אני יכול להגיד לכם שהרב ברנט, למשל, בדברים האלה הוא מאוד מחמיר. מאוד מאוד מחמיר בכל דבר כזה. למה? כן, הרי מה כל הרעיון של העקב? זה בשביל לרבע את האות, נכון? אז אם העקב יוצא בצורה כזאת, אז זה לא מרבע. רואים שלמטה זה עגול. כן, אני רואה שאתם כבר לא מתאפקים. תסתכל, זה משהו. מתחיל מהראש. בית שמתחיל מהראש. כן, לבובך אין בכלל שום דבר בלבובך. רואים פה, אין עקב. אז זה עוד משהו בכתב אדמו"ר הזה, כן. משהו קשה להגיד אם זה טעות או לא טעות, אבל בכל אופן לנו קשה להכשיר דבר כזה. אני אגדיר את זה, זה עקב רק מבפנים, לא מבחוץ. תסתכלו. רגע, אני מציירת אותו. אוקיי, תסתכלו, זה מבחוץ. אני לא מנסה לצייר את זה יותר טוב. בואו נצייר את זה ככה. ופה, הנה יש כזה, פה זה מלא בדיו. ופה לא. אז זה כאילו זה העקב, כאילו מבפנים כאילו יש פה איזה עקב, אבל אם אנחנו מסתכלים רק על הקו החיצוני, הוא עגול לגמרי, אין פה שום עקב. וזה הרבה פעמים גם דברים כאלו יש בכתב אדמו"ר הזה, כן. זה יהיה קשה להכשיר דבר כזה, זה, מה? מה אתה אומר על זה? Ну, я бы сказал, что это кошерно. יש עקב או אין עקב? אני חושב שכן יש עקב. מה שאתה אומר פה זה... מה? כן, אוקיי. זה מה שציירת מההתחלה. Здесь проблема, что начинается с головы, а там он просто внутри, он не с головы начинается, он внутри то, что Лебен сейчас нарисовал, посмотри, там он внутри, а здесь он с головы начинается, в этом проблема. Так я не знаю, вот, я бы тот откашировал, я хושב שהשני, אז קשר, למה הוא פסול? זה ודאי, זה בעייתי, לא יודע, קשר לפרשן, זה צריך לשאול, להסתכל, אבל זה בעייתי, אבל פה, למה זה בעיה? זה מאוד מאוד קטן, יש עקב. יש עקב. אוקיי, בואו לא נתווכח עכשיו. אני גם לא, אמרתי עכשיו שזה בעיה, אני כבר לא זוכר. כן? כן, אבל יכול להיות שעכשיו אני אגיד גם שזה בסדר, אני לא יודע. בכל אופן, בואו נראה, יש פה מקרה אחד, לפעמים הקו הוא אין עקב, אין בליטה, אבל לפעמים זה מתעגל קצת ימינה, אז אפשר להחשיב את זה כמו עקב. כן, למשל קו כזה, שהוא הולך ככה, בסוף הוא טיפה מתעגל, כאילו, אז עשיתי את זה יותר מדי, אבל קצת מתעגל, אז לפעמים את העיגול הקטן הזה הנוסף, אם זה נראה כזה כמו עקב, אז הרב יכול להחשיב את זה כמו עקב. כן, זה גם, אבל זה כבר דקויות, זה דברים שצריך לראות איך שזה נראה בפועל.
סופרים מאוד מאוד מתחבטים בכל הבטים של האדמו"ר הזקן, איזה רב לשאול ומה לעשות איתם. פה זה סתם כמה מקרים. בצחוק. בצחוק, אבל תראו גם לי, ואז אני אוכל. נראה לי שיש... זה נראה לך בסדר? לא, הסתכלתי על משהו אחר. לא שמתי לב שיש שם תגלם. Я бы вот сказал, что вот этот бет, я бы сказал, что, наверное, может смотреть. Первый, второй. Это понятно, что. Что, посмотреть, что? Ну, הנה, זה בדיוק מה שציירתי פה. הבית הזה, הנה. הבית הראשונה. אתה רוצה, תסתכל בזכוכית. יש לך זכוכית? זה טיפה זכוכית. איזה צחוק יש לך? תראה את הבית הראשונה, אתה תבין מה שאני מתכוון, שזה כזה טיפה מתעגל בסוף. זה פשוט הצד, הוא מתחיל ישר מהגג. הבליטה מתחילה מהגג. שים את זה כאילו ככה. כבר מפה מתחיל העקב. Не знаю, я вижу здесь. זה כולם פחות או יותר אותו דבר פה, פשוט תסתכלו את הכל וזה. אני אגיד לכם מה הנקודה. הנקודה היא כזאת, צריך שיהיה שבירה. תסתכלו, בקו הזה צריך שהוא יהיה נשבר. הפוך מהקו הזה, הקו הזה צריך שהכל יהיה ישר, בלי שום שבירה באמצע שלו. אבל זה, הנה זה למטה, אם הוא הולך ככה ואז הוא נשבר טיפה, אז זה יהיה צורה של עקב. אבל אם אין בו שבירה, אלא מההתחלה הוא כבר ישר הולך ככה, יש לפה, אז פה כבר אין עקב. איך בפועל צריך לכתוב את האימפולס?
בפועל, отдельно добавляешь. בזמן שאתה כתב, אתה שים עוד כזה סרטה. עושים ככה, פה זה קו אחר כך. אתה לוקח עם הקצה, ככה וככה, ואז מסיים. Нет, так не пишут. Пишут наоборот. Пишут сначала каф הזה, как זה. אני מלמד ככה, כי מי שכותב ככה, אז זה תמיד, העקב תמיד יצא לו טוב. מי שעושה קודם את המושב, אחרי זה את העקב, זה גורם בעיה. איך כתב? אני יודע. הוא דווקא אחר כך, הוא עושה אחר כך. אני יודע. זה לא תורה למשה מסיני, זה... מה סוף מתכתבים ככה? טוב, אני לא יודע מה הפסול. פה הבית הראשונה זה הבעייתי. יאללה, שנייה. שנייה, טיפה יותר טוב. העגל פה בסדר, אז... אוקיי. באופן כללי זה הדברים שהכי מצויים. הבטים עם שלא ברור, יש עקב אין עקב, או בטים צרות. המון פעמים זה קורה, צריך לשים לב מאוד הרבה לעניין הזה, ובואו נראה את האות ג' בעזרת השם. ישר נתחיל מהשימוש. בוא נגיד ג', אתה יכול לשים את זה גם שם. בג' אין הרבה בעיות. יש בעיות בנון שגימו, לא בגימו. אוקיי. אז ככה, בג' מה כבר יכול להיות שינוי צורה בג'? הוא לא דומה לשום אות אחרת. לצדיק יכול להיות. צדיק, איך? בדרך כלל לא... השני דברים בג' שתמיד צריך להסתכל, זה הרגליים, שיהיו שווים, שלא יהיו שווים, שהימני יהיה קצת יותר גבוה יותר נמוך מהשמאלי. שהם לא יהיו בשווה. בדיוק. אם הם שווים, אז מעריכים את הימני. זה צריך לתקן. זה אפשר כן, לתקן. כן. זה אפשר, אבל ברגע שיותר נמוך, זה פסול. מה זה יותר נמוך? שזה יותר נמוך, אז זה טוב. לא, אני הפוך, יותר קצר. זה פסול? יכול להיות, תלוי איך זה נראה. אם זה כבר לא נראה ג' אז זה יהיה פסול. עכשיו, זה דבר אחד שמצוי בג', דבר, כאילו אם הרגליים שוות או לא, אז זה בפועל לא פוסלים, זה אבל משהו שצריך לתקן אותו. אוקיי? והדבר השני זה הרגל של הג', שהרבה פעמים יותר נוח לעשות רגל ישרה, פשוט כמו איזה כזה פס, כזה וזהו.
אז זה ג' כשרה או לא? לא, פסול. למה? זה זין. למה זין? זה זין, אין שם רגל. למה? הנה הרגל. זה לא רגל. צריך הרגל זה משהו מחובר צריך שתי רגליים, כן? אז זה משהו מחובר זה נראה ג'. שאל ילד מה, יגיד לך ג', נכון? פה השאלה זה שאלה הלכתית. השאלה האם הרגל השמאלית חייבת להתחבר לג' על ידי קו דק, או לא, או שזה הכל חלק אחד. אז זה שמעתי פעם בשם הרב שטרן משהו אחד, אחרי זה אמרו לי שהוא חזר בו, אז הוא מחלק בין ספרדים לאשכנזים, הוא אומר שלספרדים זה יותר קל כי זה היה המנהג שלהם, ולאשכנזים זה חמור. כל מיני שמועות. אבל מה באמת הסיפור פה? בגימל. אז המקדש מעט, הוא חידש חידוש, הוא הבין את האלפבטה בצורה כזאת, שלפי האלפבטה יוצא, שהרגל הזאת זה משתי חלקים. זה לא סתם קו, אלא זה צריך להיות ראש, ועוד איזה קו שמחבר ביניהם. נגיד זה הראש, אז עוד איזה קו ככה. כמו באלף. מה? כמו באלף, כן. באלף. אז ככה הוא הבין באלפבטה. אז יש כאלה שכאילו כבר לקחו את המקדש מעט. אומר, הנה, מקדש מעט מוכיח שצריך להיות, הרגל הזאת צריכה להיות משתי חלקים, לא מחלק אחד. אז אם זה חלק אחד, אז אולי יש פה איזה בעיה. אבל יש כאלה שאומרים, שחולקים על המקדש מעט, אומרים, בכלל לא צריך להיות שתי חלקים. זה צריך להיות רק חלק אחד. אנחנו עושים שתי חלקים, בסדר, אז תעשה שתי חלקים, אבל באמת אף אחד מהראשונים לא מזכיר דבר כזה, שהרגל צריכה להיות בחלק אחד. אין, זה לא מוזכר בראשונים. אז לכן יש כאלה שלא חששו לזה בכלל, וגם אם הוא עושה קו ישר לגמרי, זה בסדר, זה כשר. אני זוכר, ראיתי מה? דעה ראשונה זה מקדש מעט, דעה שנייה? כן. לא יודע, רבנים. אז הגימל, רציתי לספר לכם, אז כשאני התחלתי להיות מגיע, אז הלכתי עם גימל כזאת, עם קו ישרה, ממש היה לה רגל לגמרי ישרה, אז הלכתי לרבנים וזה, וראיתי שהם מאוד מקילים בזה. אם זה ספרדי, בוודאי אתה יכול להקיל, אפילו אשכנזי, זה לא כל כך נורא. ועשיתי, כאילו שמחתי על זה הרבה זמן, ועד זה הרב לוינשטיין אמר לי, הוא רב בצאנז, עד שפעם אחת אמרתי לו, כאילו הרב, המקדש מעט פוסל את זה. כי המקדש מעט זה פסול. הוא אמר לי, מה? לא, אני לא זוכר דבר כזה. טוב, אז הוא פתח, הוא בדק, ואז הוא ראה, שלום, מה נשמע? ואז הוא ראה שבאמת המקדש מעט פוסל. המקדש מעט כותב שאם הוא לא עשה, זה פסול. אז הוא אמר לי כזה, עדיין, אבל אף אחד לא כתב את זה, זה דעת יחיד ככה, זה דעת יחיד. אז רגע, פסל מה? כזה גימל, שזה כמו קו ישר. אמרת שהפוך, המקדש מעט אומר שמספיק, זה רבנים אומרים שצריך שתי חלקים. לא, הפוך, המקדש מעט הוא חידש, שזה חייב להיות שתי חלקים הגימל, הרגל. והוא אומר שאם לא זה פסול, זה החידוש שלו.
אז הוא אומר, אז הוא אמר לי, לא, אבל אם המקדש מעט פוסל, אפילו שאנחנו לא פוסקים כמוהו, כי הוא בדעת יחיד בעניין הזה, שג' כזאת כשרה, אבל חייב לתקן. הוא אומר לי, אם המקדש מעט הוא פויסק מאוד חשוב בהלכות סתם, אם הוא פוסל, אז חייבים לפחות לתקן. כי לפני זה, הרבנים היו אומרים, לא חייב לתקן אפילו. ככה הם היו אומרים, הייתי אומר, אז צריך לתקן? לא צריך. זה מאוד מאוד הקלו בזה. אז אחרי שהראיתי לו את המקדש מעט, אם המקדש מעט פוסל, אז תתקן, כן, תתקן. זה... איך מתקנים בקרדים את זה? מוסיפים, בדרך כלל מוסיפים פה ככה. ועושים פה ככה. ואז יוצא רגל קצת עבה כזאת. אבל לפחות זה שתי חלקים, יש פה ככה וככה. לפי המקדש מעט, אם זה נון, בנון יש כזה הקוץ קטן, כן. זה הנון כשר? אתה מבין מה שאני מדבר? תלוי איפה הקוץ. אם הקוץ יהיה במקום בעייתי, אז זה יהיה פסול. זה נון? אם יש פה קוץ. לפי המקדש מעט זה הנון בסדר. נכון, הבנתי, אתה אומר, לפי המקדש מעט יוצא שבנון אנחנו נוכל, אנחנו נצטרך יותר להחמיר בנון. כן. לא, לפי המקדש מעט יותר קל בנון. בגלל לא, יותר חמור בנון. זאת אומרת, לפי המקדש מעט מקל בגימל. הוא אומר שאם הרגל השמאלית זה כמו קו ישר זה כשר, נכון? לא, הפוך. לא, נכון, אתה צודק. המקדש מעט מחמיר בגימל. כן, ולפי מקדש מעט... אז לכן הוא מקל בנון, נכון, אוקיי, אתה צודק. כן. אז בנון, אם יש פה קוץ. מה הוא כתב בנון? אז לפי המקדש מעט, זה פחות דומה לגימל. למה? כי פה זה לא משתי חלקים, זה צריך להיות, פה זה חלק אחד. כן, ולא נו. אז זה פחות דומה לגימל, לפי המקדש מעט. למה? נו. כי הגימל זה צריך להיות משתי חלקים. בנון זה קו ישר. אבל לפי שאר הפויסקים זה באמת ממש דומה לגימל. какое решение? решение שזה עדיין אין אצלי מסקנה ברורה בזה. אני אגיד לכם, החידוש של המקדש מעט טעה בעניין הזה. זאת אומרת, הרגל של הגימל לא צריכה להיות משני חלקים. אין, זה לא הכוונה של האלפבית. בפרט הזה, המקדש מעט טעה. בפרט הזה. תסתכל, בנון, אפילו שיש שם, לא, אז זה קוץ, אפילו שיש מרובע, בנון הוא אומר שזה דיעבד כשר. אוקיי, זה כשר. דיעבד כשר. בסדר, זה כשר, אבל דיעבד הוא מתכוון שזה כשר. כן. זאת אומרת שהקוץ הזה, לפי מה שצריך להסתכל, כן? מה בפועל עושים? בעניין כזה, אנחנו פוסלים, כן? במה? בנון. בנון, שמה? שנהיה לו פה כזה קוץ, כן, אנחנו נפסוק. אז ככה, בפועל, מה שמקובל היום בעולם, זה לא לפסוק כמו המקדש מעט. זאת אומרת, אם זה הרגל של הגימל, זה כמו קו ישר, ואני אצייר את זה שלא יהיה לנו פה מבולבל יותר מדי. כזה ג' זה כשר. לפי המקדש מעט זה פסול, אנחנו לא פוסקים כמו המקדש מעט. יש כאלה שהרוב יגידו, אבל צריך לתקן, כי המקדש מעט פוסל את זה, אז תתקן. אוקיי, זה בפועל. עכשיו, לכתחילה, כמובן שאנחנו לא עושים ככה. לכתחילה,
אנחנו עושים פה את החיבור דק. זאת אומרת שאנחנו משאירים פה קצת, ואז מחברים את זה בדקות. אוקיי? למה? זה הלבוש כותב את זה. הלבוש, אני לא יודע מה המקור שלו, אבל הלבוש כותב שהרגל הזאת תהיה מחוברת לגוף של הזין, של הזין של הגימל, רק בדקות. זה משהו שלא כתוב לפניו בפוסקים, בראשונים, זה הלבוש כותב את זה. אז אם זה לעיכובה או לא לעיכובה, לא יודע. זה כבר עוד עניין. זהו, אז זה בעצם שני הדברים בגימל. בואו תראו פה. הנה זה גימל כמו שעכשיו דיברנו. שאין לה ראש ורגל בירך השמאלי, הכל כמו קו אחד משוך. נו, את הקשרנו לפי... почему ты тогда סימן? לא זוכר. טוב, מגימלים אין לי הרבה דוגמאות, כי אין הרבה, כן, אין הרבה גימלים. אז עכשיו פה תראו נון שדומה קצת לגימל, אוקיי? וזה גם כבר שאלה רצינית, הנון הזאת. גימל בסדר. כן. מה זה המזוזה הזה? הגימל. זה הגימל. כולם ראו? אז בעצם תכניס את זה פה אחר כך. אוקיי, אז אנחנו עכשיו רואים ד', את האות ד'. בואו רק נסביר קצת לפני זה. מה יכול להיות באות ד'? איזה בעיות? אז קודם כל הבעיה הכי גדולה זה שהיא דומה לריש. זה הכי בעייתי בד', זה כתוב כבר בברייתא. שלא יהיה הדלתין לא ידמו לריישין ולא הריישין לדלתין. כן, אז אם הוא עשה פה עגול, אז זה פסול, זה רייש, נכון? מה קורה אם הוא עושה ככה, זווית? כשר או לא? תלוי לכמה זווית. הנה. כשר? כשר? למה? למה כשר? שלא הוא? לרש צריך לי עגולה. אוקיי, וזה זווית, נכון? נו. אוקיי, אבל זה, מה אמור להיות פה? ד' או רש? מה צריך לי? לא יודע. על מה אנחנו מדברים? זה אמור להיות ד'? אם זה אמור להיות ד' זה ד' כשר. אם היה אמור להיות רש זה רש פסולה? כן. אוקיי, אז למשל פה הרב ברנט פוסק שאם יש פה זווית זה ד'. כמו בבית, אותו דבר בד' בעצם. הזווית, זה הופך את זה לד'. ולפי זה יהיה ד' כשרה. אם יהיה רש כזאת, זה תהיה רש פסולה. בד' זה ד' כשרה. יש כאלה שאומרים שצריך זווית חדה. זה לפחות ככה. לפחות כזאת זווית, שהיא תהפוך את זה לד'. אז זה בעיה אחת שמצויה בד'. עוד בעיה זה כשעושים לפעמים את הרגל באמצע. עושים לה גג רחב כמו ד', אבל את הרגל עשו באמצע.
של התינוק? אז זה תלוי, בוא נגיד, כמו שזה פה, זה פסול. זה פסול. אבל אם זה נגיד טיפה יותר ארוך, או משהו כזה, אז כן, אז צריך קודם כל שאלה. אם יש שתי קולמוסים, זה קשה. נכון. שתי קולמוסים מאיפה? שתי קולמוסים איפה מחבר הרגל. מאיפה מחבר הרגל, זה שתי קולמוסים. אוקיי, עכשיו, באות ד' יש גם את השיעור של הרגל. מה השיעור של הרגל, אתם זוכרים? י' קטן, עוד קטן. יפה מאוד. אז אם אין פה מספיק שיעור, אם זה פחות מאות קטנה, אז זה גם יהיה פסול. מה עשיתי? היי בסוף. זה גם מאוד מאוד לדלת בשמה. אם יהיה מספיק שמה, ארבע של אות קטנות, ושזה כפול לארבע, כן? זה פסול. אם זה יש רגע שמה שלוש אותיות, זה נראה כמו כשר, אבל בעצם זה פסול, בגלל שצריך להיות כפול ארבע. נכון? כן. מבין מה שאני... כן, כן. תכף נדבר על זה. אז אם יש נקודה באמצע הדלת, אז זה מתחיל להיות שאלה של ה'. עכשיו, אבל אין לנקודה הזאת שיעור, אז מה אכפת לי? אז אומרים, כי יש את הדעה של הספר התרומה, שהבאנו אותה כבר, שהוא אומר שצריך, ספר התרומה, צריך שיעור ברגל השמאלי, כן? עכשיו, אם צריך שיעור, אוקיי, אז פה אין שיעור. אז מה הבעיה? אבל לפי הראש לא צריך שיעור. והשולחן ערוך פסק כמו הראש, נכון? אז אם ככה באים ואומרים, אם לפי הראש אין שיעור עוד קטנה לרגל הפנימית של ההי, אז אם ככה כל נקודה שיהיה, זה יהיה פסול. מה אתם אומרים? в какой-то момент זה הטיפה, ולא משנה, אבל זה צריך להיות אות. אם זה טיפה, זה לא משנה. אבל אם זה היה דיו למשל, אם הייתי כותב כזה, זה הייתה A קשרה? עוד פעם, תלוי לאורך של הטיפה הזאת. הנה, כמו שזה. כמו פה? כן. תלוי איפה נמצא אפילו, אבל... הנה, כמו פה, הכל בדיוק. זה קשר לדלת או לא? אני חושב לא. למה? למה? בגלל שהם חששים שהטיפה הזאת, שהיא פחות מהאפילות, אבל אפילו משהו יש שם. זה לא קלקסה, כן? זה לא משהו, יש שם. ולכן מה? ולכן זה היי. זאת אומרת שזה, לפי הראש זה. זה. אוקיי. אם זה יהיה יותר פחות, זה לא משהו, זה הקלקסה. תגדל נשיאות, תגדל נשיאות. אוקיי. אז... הראש מה הוא פוסק? שלא צריך שיעור עוד קטנה ברגל הפנימית של ההי. זאת אומרת שהרגל הפנימית של ההי, אפילו אם כתבתי אותה מאוד מאוד קטנה, זה גם יהיה קשה. אם טיפה הזאת יותר פנימה, אז זה תלוי איפה הטיפה הזאת בעצם, ותלוי לפי המראה. עכשיו, בעצם מה שחשוב לדעת פה, שהטיפה זה לא פסול בעצם, זאת אומרת, עצם זה שיש טיפה, אז יש פה רגל בפנים, זה הפך להי. לא, זה לא מספיק. צריך שזה באמת גם ייראה כמו היא. לא מספיק שזה כאילו נחשב רגל. על פי ההלכה זה כבר רגל קשרה לפי הראש, כן? זה לא מספיק. כי אם בפועל אני מסתכל, זה לא נראה היי,
אז זהו, אז זה לא נראה. לכן, בוא נגיד שבהי כזאת, אני חושב שזה עדיין לא נראה ה'. כל מי שמסתכל פעם ראשונה, הוא רואה שזה סתם נקודה, סתם לכלוך. ואז הוא היה... בדלת הזה קשרה? כן, עכשיו, בגלל, אם יש לנו ספק, אז נשאל תינוק, נראה לתינוק. אם תינוק אמר ד', אז זהו, אז זה בוודאי קשה. למה פה אפשר לשאול תינוק? בסיטואציה של בית, אתה אומר שאי אפשר לשאול תינוק. למה פה אפשר לשאול? לא, אנחנו, אם עוד מעט זה פסול גדול. למה שמה צריך, לא מספיק לשאול את תינוק לפי עקב. לפי, צריך להיות עקב, אפילו שקטן, כן? זכר, כן, הסיפור. למה שמה שאלת תינוק לא עוזרת לנו? שאפילו שמה מרובע, ותינוק אומר שזה בית, ופה לא, שאלת תינוק גם כן עוזר. מה ההבדל בזה? בגלל שעוד מעט זה פסק. שמה זה מרובע, צריך מרובע. מה האמת שלא כל כך הבנתי את הסתירה. עוד פעם, למה שם, בבית, לא עזר לנו השאלה תינוק? באיזה מקרה? מקרה ששם אין עקב, רק שם זווית. ותינוק כן אומר שזה בית. למה אנחנו אומרים לא מסמיכים על התינוק, ואומרים שזה לא בית בגלל שאין שם עקב, וזהו, הוא הלך הבית הזה, זה לא בית. פה כן עוזר לנו שאלת תינוק, דווקא בשביל, אבל שמה לא, הבית הזאת לא יכול להיות... באיזה מקרה לא עוזר שאלת תינוק? באיזה מקרה? שם? אני לא יודע מה זה שם, באיזה מקרה? בבית. בבית שאין שם עקב ומרובע, זה 100% לא חף. 100% זה לא חף, זה שם מרובע למטה. נו, אז למה שיועיל שם תינוק? בגלל שאין עקב. אין שם עקב, ואתה אומר שזה פסול, ולא עוזר לנו שאלת תינוק, אפילו אם אנחנו הולכים לתינוק, שואלים אותו, הוא אומר שלא חף זה בית. נכון. פה כן שאלת תינוק עוזרת לנו, בגלל שעוד מעט זה ישתנה לצורה אחרת, לאות אחרת. אתה מבין שאלה? שם זה פסול, אז לא מועיל תינוק. פה זה לא פסול עדיין. פה זה ספק. שואלים תינוק רק בספק, נכון? למה שם לא ספק? כי אם אין עקב זה פסול, מה זאת אומרת? כן, אבל אין עקב, אבל זה לא דומה לאות אחרת. אז זהו, לא צריך שיהיה דומה לאות אחרת. שם זה פסול, לא בגלל שזה דומה לאות אחרת, אלא בגלל שאין עקב. פה זה יכול להיות פסול בגלל שזה דומה לאות אחרת. זה בדיוק השוואה. אם אנחנו סוברים שבית בלי עקב זה פסול, אז זהו, אז זה לא שייך תינוק. פה אין בעיה שיש נקודה ב-A, הבעיה לא ב... השאלה אם זה נראה, לא סליחה, לא ב-A, בדלת, כן? אין בעיה שיש... השאלה אם זה באמת נראה כמו A. אם זה נראה כמו A, אז זה פסול, אם זה לא... או נראה כמו A. כן, אז לכן, במקרה של ספק, שואלים תינוק, אם אני מסתכל, זה נראה לי A, אז אני לא אשאל תינוק. אוקיי? עכשיו פה, כשאני מסתכל, אז צריך לצבוע את זה ככה בשביל לראות. פה זה כן נראה קצת A כזה. כשמסתכלים מיד, יש כזה ספק, זה A, מה זה האות הזאת? זה ד', זה A, מה קורה פה בכלל? כן? אז בגלל זה צריך לשאול תינוק. כי יש לי ספק. ואם התינוק אומר שזה נראה לו ד', אז אנחנו לא נבוא ונגיד לו, לפי הראש יש פה שיעור, אז זה פסול, גם אם התינוק קורא טוב. לא. זה לא, השיעור הזה של האות קטנה ברגל השמאלית של ה-ה' זה רק בתנאי שעדיין תינוק קורא לזה ה'. אם תינוק לא רואה בזה ה', זה כבר לא ה'. אז מה אם יש פה שיעור? אבל זה כבר לא ה'. אוקיי? אז זה גם קורה הרבה. השאלה הזאת קורית מאוד מאוד הרבה.
לא תמיד זה ככה, אבל ברוב הפעמים זה נגיד איזה טאג או איזה משהו שנכנס לתוך האות, ככה מלמטה, או ראש של למד או דברים כאלו, ואז מתחיל כל השאלות בדלת, שבטח עוד ניפגש בהם. אוקיי, חוץ מזה בדלת רבתי, רבי יצחוק הזכיר את זה כבר לפני זה, אז עושים את הגג שלה מאוד עבי. הנה זה פס אחד, אז הוא רצה, סליחה, אז לפי האריזל כתוב לעשות 4 פעמים בגג, פי 4. אז עושים פי 4, אז מי שעושה, בדרך כלל בכתב אריזל לא מקפידים על זה כל כך, כי המשנה ברורה מביא מהפרי מגדים, שזה לא צריך להיות ממש 4 פעמים, אלא זה כמו 4 דלתים קטנות, ככה הוא כותב. אבל בכתב אלתר רבי למשל, כן מקפידים לעשות את זה ממש 4 פעמים. עכשיו אם עושים... לא 4 פעמים. כן. זאת אומרת עוד 3 למטה. לא עוד 3. עוד 3.5 כזה. אוקיי, הנה משהו כזה, ככה. כן, אז עושים כזה עובי של גג, ולמטה יש עוד שורה, פה כבר כתוב עוד אותיות. אז בדרך כלל אין מקום לרגל כבר לעשות, ואז הרגל יוצא שהיא יותר קטנה מהגג. זה משהו שהוא שנוי במחלוקת, גם בין הרבנים היום. זה בעצם, מה זה שיעור אות קטנה? הרגל, השיעור שלה זה שיעור אות קטנה, המינימלי, כן? לכתחילה הרגל צריכה להיות פי 2 קולמוסים, כמו הגג, כן? 2 קולמוסים. אבל פה, מה זה קולמוס? קולמוס זה כמו העובי של הגג, בעצם. כן? אם ניקח את הדלת הזאת, נקטין אותה, אם זה היה לי דלת קטנה כזאת, אז זה כמו דלת שיש לה כזה רגל קטנה. נכון? זה פחות או יותר אותו דבר. רק פה, בגלל שזה אות גדולה, אז הרגל זה נראה לי רגל גדולה. אבל באמת, בשביל הגג הזה של האות הזאת, הרגל לא גדולה. הרגל קטנה. אין בה מספיק שיעור. אז בתכלס עד כל עוד הרגל היא יותר גדולה מהגג, כן, נגיד אם זה הגג, כן, זה בערך טוש ועוד קצת, טוש ועוד קצת, כן, אז זה מגיע בערך עד לפה. אז רגל כזאת זה בסדר. אבל אם הרגל הזאת תהיה קצת יותר קטנה, אז זה כבר יהיה בעיה. יש רבנים שאומרים שזה פסול. יש רבנים שאומרים שזה כשר. יש רבנים שאומרים שזה בדיעבד. ואם זה פסול, האם מותר לתקן? אז גם בזה יש מחלוקת. יש רבנים שאומרים שזה פסול או דיעבד, וגם אי אפשר לתקן. יש רבנים שאומרים זה בדיעבד, או אפילו פסול. יש רבנים שאומרים פסול אבל אפשר לתקן. זאת אומרת, אפילו בתפילין, או במזוזה שזה שלא כסדרן. כן, אם זה פסול, אז איך אפשר לתקן? אז אומרים, זה פסול כי זה פסול הלכתי. זה לא פסול באות עצמה. כל פסול הלכתי, אבל האות היא נראית לנו, זה נראה לנו ד', רק בגלל שיש כזה שיעור מסוים שצריך להיות את השיעור הזה, זה פסול. אבל לנו זה כן נראה ד', אז לעניין הזה אין בעיה של שלא כסדרה. אוקיי? כמו בסעיף חפי, שאם יש הפסק קטן באות, נכון, זה פסול, אבל מותר לתקן, כי האות נראית לנו אות. אז הוא אומר אותו דבר פה, נכון שזה פסול, אבל כל עוד האות נראית אות, יהיה אפשר לתקן. אז זה כל מיני דברים בדלת. ואיך, מה צריך להחליט ברבנים?
אני מקל, גם זה, בוא נגיד ככה, הרב ברנט, הוא אומר שזה בדיעבד, ולא מועיל תיקון, ככה הוא אומר. זה נשאר בדיעבד. הרב ויינר כתב לי שזה פסול. זה פסול, אבל אפשר לתקן. יש לו שיטה כזו, לרב ויינר. אני תמיד הייתי הולך לפי הרב שלי זה הרב ברנט, אבל גם כשאתה אומר לאנשים, אז מה תגיד להם? אתה לא יכול לפסוק בשבילם דווקא כמו הרב שלך. אם הם רוצים ללכת לפי רב אחר, זה התפילין שלו, זה לא התפילין שלי. אז בדרך כלל כי הייתי אומר לאנשים. אותו דבר בבית, כן? בקף של בית. נכון. יש הרבנים שכן מפעילים, ולא צריך עקף, צריך רק זווית, ואם הוא אומר שכן, צריך להגיד לו, לפי נכון. אז בעיקרון כן, המגיע הוא לא צריך להחליט בשביל הקליינט מה ההלכה. המגיע, התפקיד שלו זה לראות מה הבעיה, להגיד לקליינט, הנה, יש פה שאלה. אתה תחליט מה עושים. אתה תגיד לי, אם אתה לא יודע, בסדר, אז אני אחליט, לפי הרב שלי. אבל אם זה מישהו שיש לו את הרב שלו, אוקיי, אז שישאל את הרב שלו. כמו בכל דבר בחיים כל אחד יש לו את הרב שלו, יש הרבה מחלוקות היום בין הרבנים. אז גם פה, אז בדרך כלל, אם זה קורה, אני אומר לבן אדם, תשמע, יש בזה דעות בין הרבנים, תשאל רב, אם הוא אומר, לא, אני לא מכיר את מי אני אשאל, תחליט אתה, מה שאתה זה, אז אני אגיד מה שנראה לי. אוקיי, אז זה אני פעם הייתי גם הולך בזה כמו הרב ברנט, הייתי אומר שזה בדיעבד וזהו. אחרי זה גם פה, מה שנקרא, השתנתה דעתי, כי המשנה ברורה הוא כותב שגם בעוד גדולה, הולכים לפי שאר האותיות. אוקיי? זאת אומרת, הרי שאר האותיות הן קטנות. הדלת של אחד היא גדולה באופן מיוחד. אז בגלל שזה עוד גדולה, והרגל הזאת, ביחס לשאר האותיות, זה רגל גדולה. רואים שזה רגל גדולה. אז נכון שביחס לדלת זה קטן. אבל כשאתה מסתכל על המזוזה, כשתינוק מסתכל על המזוזה, הוא לא מסתכל רק על הדלת. הוא מסתכל על הכל, ואז לפי הכל ביחד, זה כן נראה לך דלת, זה כן נראה שהרגל ארוכה. כי ביחס לאותיות אחרות, הרגל היא ארוכה. אז זה המשנה ברורה כותב את זה. המקדש מעט חולק עליו בעניין הזה. אבל המשנה ברורה כותב, הולכים לפי שאר האותיות. מה הכוונה שהולכים לפי שאר האותיות? הכוונה היא שמכיוון שכשאתה מסתכל, אתה לא מסתכל רק על הדלת, אתה רואה את כל המזוזה. לא, אז בגלל זה לא כזה נורא. בדלת קטנה, אם היית עושה כזה רגל קטנה, זה בוודאי היה פסול. אבל בגלל שזה דלת יותר גדולה מכל האותיות, אז זה עדיין נראה דלת. גם אם עושים לה רגל יחסית אליה קטנה, זה עדיין נראה דלת. אז אני מצאתי הרבה כתבים ישנים, כתבים שרואים שזה כתב מאוד מאוד טוב, סופר מומחה מאוד. וראיתי בהמון פרשיות שעשו, כאילו לא הקפידו על זה כל כך, היו עושים רגל יחסית קטנה. ואז כאילו אמרתי, אוקיי, אז כאילו לכאורה המשנה ברורה צדק, רואים שהיה מנהג כזה. היה מנהג, אפילו בפרשיות של רב ראובן גם יש שם דלת שהיא קצרה. אז מאז אני אמרתי, אוקיי, אני לא יכול להגיד בוודאות שזה בדיעבד. כי אוקיי, כן יש מקור למנהג כזה. מי זה רב ראובן? רב ראובן הסופר, זה הסופר של אלתר רבי, ויש פרשיות שמיוחסות אליו, שהראו את זה לרבי, הרבי אמר שזה או שלו, או של רב ראובן, או של התלמיד שלו. откуда мы учим такой не учим? אוקיי, יש עוד שאלות בדלתים.
מה ההבדל בין ספרדים לאשכנזים בדלת, אתם יודעים? איפה הרגל יצא? לא. האשכנזים עושים את הרגל של הדלת ככה, באלכסון. הספרדים עושים ישר. זה סתם שתדעו. עכשיו, מה קורה לאשכנזי אם הרגל לא באלכסון, הרגל ישרה? זה פסול או לא? לא פסול. אז בפועל מכשירים, באמת יש דעות שאומרות שזה פסול. למה פסול? כי זה מוזכר בגמרא העניין הזה. כל דבר שמוזכר בגמרא ואנחנו משנים, זה פסול. מה מוזכר? שצריך להיות באלכסון. כן. למה הספרדים לא עושים באלכסון? כי יש להם פירוש אחר בגמרא. אפשר לפרש את הגמרא אחרת. הרמב"ן מפרש את הגמרא בצורה אחרת. אז הנה, המקדש מעט, הוא אומר שזה דיעבד ככה. בדיעבד זה כשר? בדיעבד זה כשר. אם זה ישר, כן? כן, אם ישר. אוקיי. עכשיו, תכלס מקילים בזה, אוקיי? תכלס לא... כי הספרדים כותבים ישר. בסדר, זה... לא, אף אחד לא יפסול דלת, לאשכנזי דלת כזאת. אף אחד לא יגיד פסול. אוקיי, יש עוד שאלות. הרבה פעמים בדלת, לפעמים עושים עקב לא ברור. כמו בבית שאמרנו שיש בעיות עם העקב, אז גם בדלת קצת פחות, אבל עדיין. יש כאלה שעושים משהו כזה. דלת? כן, או שעושים... הנה, ככה. כזה דלת. אז לנו זה נראה כמו רייש. כן? כי אין עקב, אבל באמת אם זה ממש באלכסון, ימינה זה כבר כשר. הרב ברנט אמר שאפילו אם זה ממש ככה, הנה זה גם כשר לדלת, לפי הרב ברנט. יש כאלה שיגידו לו, זה לא מספיק, צריך לפחות זווית חדה, ככה הם קוראים לזה. הנה, ואז זה יהיה כשר. אוקיי, בואו נראה בפועל את השאלות של הדלת. יש גם דלת ארוכה, זה גם מאוד חשוב. כן, אם זה השורה, אני אעשה פה למשל ב', והדלת עשה אותה קצת יותר ארוכה, פסול. זה מאוד חמור. למה? זה כבר חב סופי. בגלל שהאות כי זה יותר ארוך משאר האותיות. אפילו שיש שם שתי פולמוסים, רק שתי פולמוסים? אם הרגל יותר ארוכה מהגג, וזה יותר ארוך משאר האותיות, פסול. זה כבר חב סופית כשרה. אז זה צריך מאוד להיזהר בזה, גם ריש. אם יותר ארוכה, כן. מהאות אחרות, אבל לדוגמה, הגג יותר ארוך. אז זה יהיה קשה. זה יהיה קשה. כן. אם הגג באותו אורך כמו הרגל, זה עדיין יהיה קשה. למה? כי זה כמו דלת גדולה, כמו ריש גדולה. אבל אם הגג שלה קצר והרגל יותר ארוך מהגג, אז זה כבר חב סופי. אוקיי, בואו נראה. מה יש לנו פה בדלת? אוקיי, אז זה העניין הראשון שדיברנו, שהרגל קטנה, בדלת רבתי. יש הרבה כאלו. פעם הייתי יותר מחמיר בזה, כי לפי היה הרב ברנט, אז מאז יש לי הרבה דלתים כאלה. אוקיי, הנה, זה מה שעכשיו אמרנו, דלת שהרגל שלה ארוכה, וזו שאלה של חב סופית. זה השאלה של חב סופית. Okay, כי פה הרגל של הדלת הרבה יותר ארוכה מהגג.
זה עוד ד' רבתי שהרגל קצרה. עכשיו בעין, שימו לב, יש בדלתים כאלו, יש טעות אופטית. אתם יודעים מה זה טעות אופטית? בדרך כלל כשמסתכלים, כשסופר מסתכל על כזה דלת, תשאלו אותו, נראה לך שיש שיעור ברגל או לא? הרגל היא יותר גדולה מהגג או לא? אז בדרך כלל העין שלו בפעמים הראשונות תגיד שכן, היא יותר גדולה. אבל אם הוא ייקח למדוד את זה, הוא יגלה שהוא טועה, שהרגל יותר קטנה. צריך למדוד? הולכים לפי עין, לא? עכשיו, שנייה. אחרי שהוא מודד כמה פעמים, אני אומר לכם על עצמי ועל עוד סופרים שאני מכיר שזה היה ככה, בהתחלה לא שמו לב לזה, אחרי שאמרתי להם כמה פעמים, הנה, הרגל קצרה, אפילו רבנים, שנראה לי בסדר. אבל הרב אמר שאם הרגל יותר קטנה מהגג, אז זה לא בסדר. הרב אמר, נכון, אבל זה נראה ארוך. אמרתי לו, לא, זה מדדתי וזה קצר, ואתה פשוט רואים את זה, זה לא יודע, יש בזה איזושהי טעות, שבדרך כלל אנשים מסתכלים, זה נראה להם ארוך. אבל אחרי שסופר מתרגל לזה, הוא כמה פעמים ככה רואה שמה זה נקרא קצר, אז פעמים הבאות הוא כבר לבד רואה את זה, העין שלו כבר רואה את זה. סתם, זה משהו מעניין. אז יש עוד דלת, הוא יותר מכמה קולמוסים, יש 5 קולמוסים, כן? אם הוא עושה 5 קולמוסים, לדוגמה, אם זה 5 קולמוסים, צריך להיות 5 קולמוסים... הרגל, כן. הבעיה, לא יהיה לו מקום לזה. בקושי ל4 קולמוסים יש מקום. אוקיי, זה עוד דלת עם רגל קצרה. יש המון... לדוגמה, פה, הנה, לדוגמה, כמה הוא? 5 קולמוסים. גג, 5 קולמוסים. 5 קולמוסים, תסתכל, גג 5 קולמוסים. כזה עובר, זה 5 קולמוסים. נו, 4 ופלוס משהו. כן. 5 קולמוסים. Просто, смотри, какой толстый. Просто 5 кулмусов он сделал. זה, לא יודע, שאלה אחרת, סתם, זה לא קשור. 5 толщина. עוד דלת כזאת, עם רגל קצרה. תסתכלו כמה. 5 кулмусов. Точно, 100%. Там видно, там, я уже пишу постоянно, понимаю. זה גם, המון דלתים עם רגל קצרה. אוקיי, פה תסתכלו, יש דלת שהיא דומה קצת לזין. למה? כי מצד ימין, אז יותר דומה לזין. אם הגג ארוך, זה תמיד יותר דומה לדלת. כשהגג קצר, זה דומה יותר לזין. אז... Слева всего понятно, что не доходит, лучше вправо уходит. Не понял. Не, это потому что передание. Что они сказали? אנחנו רוצים את כל אולי, חנניה, אולי תשב פה, יהיה ככה יותר קל. לא, באמת, פעם קודמת גם עשיתי ככה. כשיש שאלות, אז אפשר שכולם יבואו ככה יותר קרוב. ראית את הדלת הזה, שזו שאלה של זין. איפה שאלה של זין? אוקיי, זה דלת שזה דומה לריש. שימו לב. דלת שדומה לריש. יש לו עקב קטן, אבל לא רואים אותו. הוא עושה בדרך כלל דברים אחרים. זה שחף. שאלה לך. חף.
טוב, עוד דלת כזאת. מה שאנחנו רואים תשאירו שם. טוב, שלא נראה את זה עוד פעם. יש פה דלת גם פה וגם פה, כן? אוקיי. עכשיו תראו עוד משהו, תסתכלו את הדלת הזה. ועכשיו אני אגיד לכם חידוש. חידוש של הרב אוזנר. אוקיי, נראה לי אנחנו נסיים את החבילה הזאת ונעצור. אני חושב שהספקנו הרבה היום, ברוך השם. В первой половине дня. Ты спросил в группе, ты написал? עכשיו תראו. יש את ההלכה שמה השיעור של הרגל של האות? אנחנו יודעים שיעור אות קטנה, נכון? הרב אוזנר אומר, נכון שזה שיעור אות קטנה, אבל לא צריך להיות ראש בקיר. מה כאן הראש בקיר? דוגמה, יש דלת, נגיד דלת רגילה, לא רבתי. פה זה רבתי, נגיד שיש דלת רגילה, אז בעצם הרגל אמורה להיות ככה, נכון? אז אני אומר שאם זה קצר, ככה נגיד זה עדיין כשר, כן? נגיד שזה עדיין, יש פה שיעור עוד קטנה, כן? אוקיי. בא הרב אוזנר ואומר, נכון שכזה רגל, כזה אורך של רגל, זה רגל כשרה. אבל אם הוא עשה למשל דלת מאוד ארוכה, כזאתי, לפעמים מעריכים אותיות, עושים. אז אם הגג ארוך והרגל קטנה, זה כבר לא נראה דלת. זאת אומרת, יכול להיות שמצד השיעור של הרגל, אין לי בעיה, יש פה שיעור של עוד קטנה. אבל הרב אוזנר אומר, לא תמיד כשיש שיעור עוד קטנה זה מספיק. צריך שיהיה לזה גם צורה של דלת. אז זה משהו שתלוי באמת ברב, לא יודע, בסופר שמסתכל, לראות האם זה עדיין נראה דלת או לא. כן, אז תשימו לב, מה שעכשיו הראיתי לכם האחרון, לא זוכר בתפילין, איפה זה? זה דלת, גם הרגל קטנה, אבל לא רק, יש פה עוד בעיה, גם הגג מאוד ארוך. כשגם גג ארוך וגם רגל קטנה זה עוד יותר חמור. אוקיי, אז זה דברים שאנחנו צריכים, איך אומרים, לפעמים צריך להיות חכם, צריך לחשוב על דברים שלא כתוב. כי זה לא כתוב בשום מקום ההלכה הזאת, שאם גם הגג אז זה יותר חמור. אז זה צריך לחשוב לפעמים בעצמנו. על דברים כאלה. אפשר, אבל אם אתה עושה רגל נורמלית, אז בבקשה, תאריך גם את הגג. אז כן, אתה עשית 5 אותיות, או 9 אותיות. תחת אתה יכול להאריך. כן, 9 אותיות, ד' 9 אותיות, מ9 אותיות כן זה שאלה. אבל כן. ד' גם רגל קצרה. פחות מ9 אותיות, Вон, посмотри, здесь. Я видел. Маленький, ну, поход не 9 ответ. פה, נכון, עוד דלת קצרה, גם הגג קצת יותר ארוך. עוד דלת אחת, תראו כמה סופרים כאילו לא מקפידים על זה, או רוב הסופרים בכלל לא חושבים שזה בעיה. אז זה בעיה, זה צריך להודיע, לפרסם את זה. עכשיו, אם הרגל ממש קטנה, אז גם לפי המשנה זה כבר יהיה פסול, כמו פה למשל, זה כבר פסול, לפי כולם. אי אפשר להכשיר דבר כזה, תראו, הרגל כל כך קטנה, זה בקושי חצי מהגג. אז איך אומרים, גם למשנה ברורה, גם לזה יש גבול.
הוא חרושי כתב. מה הבעיה פה? הרגל של הדלת. נו, עכשיו... היא לא מספיק ארוכה. כן, ועכשיו אתה מתקשר? עכשיו הייתי אומר מכשיר את זה, כן. אבל אז אמרתי שזה בדיעבד. אתה даже знаю, кто это. כן. Смолфи. כן. Да. Я знаю его китап. жирный такой китап. Да. Любитель. Это Смолфи. פה תראו, זו שאלה מעניינת, זו שאלה שהאם הדלת דומה לריש. תסתכלו את זה אני אסביר תכף. זה כבר דקויות שמגיע, הוא צריך להיות חכם, כאילו לחשוב על השאלות מעצמו. פה הרגל יותר קטן מהעובש של הראש. כן. זהו, זה מה שאני אומר, שיש טעות אופטית כזה, זה נראה יותר ארוך, אבל מה אני עושה? אני מצלם את זה, עושה תמונה, ואז אני מגדיל בתמונה. כשאתה מגדיל, אתה ישר רואה את הפרופורציות. יותר קל לראות את הפרופורציות כשזה גדול, ואז מה אתה רואה? הרגל יותר קטנה מהגג. Ну как кам? Здесь гаг больше 4. לא יודע. מה זה משנה? כמה סמולקין עושה, זה לא משנה. ראיתם את המזוזה שזה? כן, זה ד' שדומה לריש, ראיתם? לא. זה. ד'. А почему? Там же вроде есть маленькая. Там же есть ниточка. פה תראו מה קרה לו, לסופר הזה. הוא כן כתב ד'. כן, יצא לו כאילו ככה. אבל פה מה שקרה, הקלף לא היה טוב. ונהיה פה כמו הפסק כזה. באמצע אות, וזה נהיה ככה. ואז זה כבר נראה כמו ראי, זה נראה שהקוץ הזה למעלה הוא סתם, הוא לא קשור. וכל השאר זה נהיה דומה לריש. אם תסתכלו טוב, אז זה מה שקרה שם במזוזה הזאת. ואז זה באמת, כשמסתכלים ככה, זה נראה קצת כמו ריש, זה ספק. אוקיי, פה מה הבעיה? תגידו אתם מה הבעיה. למה זה פסול? еще раз, מה הבעיה פה? למה? רק הסברתי מה קרה שם במזוזה הזאת. נו, למה זה פסול? זה לא פסול, אני רק הסברתי שכאילו הסופר כן עשה עקב בהתחלה. מה שקרה, הקלף לא טוב, אז היה פה כמו הפסק כזה. נו, ולמה זה היה פסול? ואז הקוץ נשאר פה כמו רווח באמצע הגג. ואז הקוץ למעלה כבר נראה לא קשור. ואם מסתכלים, כשזה נראה ככה, כשמסתכלים זה, אז זה נראה כאילו אין קוץ, כאילו זה כבר לא שייך, לא חלק מהדלת, וזה לבד, זה נראה, זה עגול כזה. זה ריש פסול. יכול להיות, כן, יכול להיות, אבל זה כבר נראה, כשמסתכלים זה יותר נראה ריש. נו, מה אומרים על זה? מה הבעיה? ראיתם, הוא נכנס בדיוק איפה שצריך להיות הרגל שלהם. זה כבר פסול לגמרי. ככה קרה לי במזוזה הראשונה שאני התחלתי להיות טוב, מאז אני לא רוצה. מה, לתוך הדלת רבתי נכנס? כתבתי כמה שורות. אז יאללה, תחזור. מישהו אמר לי שיש לך פה... פסול. הגיע הזמן לחזור. אולי? יש עדיין את הקלפים ש... Ну, тут не чуть-чуть попадает, да, ну, в принципе, да. окей.
ד' שדומה קצת לזין, ודיברת. זה לכאורה יהיה צריך לשאול תינוק. טוב, גם זה ד' שהיא קצת דומה לזין, אבל אפשר לא, זה שאלה תינוק. זה גם, זה כזה ספק בין ד' לזין. נתת, זה דיברת, אה? מה זה? זה דיברת. ד' זין ודין. זה ראית את הדלת ודיברת או לא ראה? Он берет, смотрит, берешь там айн, голова айн должна быть 4. זה גם, זה כמו השני. פה הרגל יוצאת ממש מהאמצע, אבל רק בגלל שהיא אלכסון זה נראה יותר כמו ד'. אם הרגל הייתה ישרה זה היה זין. זין גמור. טוב, בואו נחזיר את הדלדים לפה. Куда он берет, что айн должно быть 4? Айн даже меньше, чем далее. Конечно, 3 да. Почему он 4 здесь рисует? Потом, спроси его. Потом далит у него 5, не 4, 5 у него далит толщина. Спроси его. И он в далит не рисует этот ход в конце обрисовки. Почему он его не рисует? Потому что там он выражен, вообще ход с ход, маш ход. Вот прям аж так. Почему он это не делает? Да? מאוד חשוב שתנסו כל פעם שיש לכם הזדמנות לעבור על מזוזה על זה, לחפש איזה בעיה, איזה משהו, ולשאול. כי ברגע שרק מקשיבים, רק לומדים, זה לא נכנס לתוך המוח. ברגע שאתם בעצמכם חיפשתם משהו, היה משהו שנראה לכם לא כל כך טוב, ושאלתם וזה, זה מכניס את הדברים למוח. זה חשוב. בסדר, אז כן, נראה לי נסיים פה. יישר כוח גדול. חנניה, יישר כוח שהתאמצת